שלום. הנושא הפעם הוא פתרון משוואות ריבועיות על ידי פירוק לגורמים. נתחיל בפתרון, כמה בעיות לדוגמה. נניח שנתונה לנו הפונקציה f של x שווה ל-x בריבוע ועוד 6x ועוד 8. אם נסרטט את הגרף של הפונקציה f של x, הגרף ייראה בערך כך. סרטוט אינו מדויק, אך הגרף יהיה פרבולה והוא יחתוך את ציר ה-x בשתי נקודות, כאן וכאן. המטרה שלנו היא למצוא את ערכי שתי הנקודות האלה. כאשר פונקציה חותכת את ציר ה-x, משמעות הדבר היא ש-f של x שווה ל... שימו לב, זה ציר ה-f של x, המוכר לכם כציר ה-y, וכאן ה-f של x שווה ל-0. כדי לפתור את המשוואה, נציב f של x שווה ל-0, נקבל את המשוואה x בריבוע ועוד 6x ועוד 8 שווה ל-0. נראה כאילו אפשר לפתור את המשוואה בקלות, אך מה נעשה עם הביטוי x בריבוע? נסו לפתור בעצמכם. הטריק הוא, מה שעלינו לעשות הוא לפרק לגורמים את הביטוי x בריבוע ועוד 6x ועוד 8. נרצה נרשום מחדש אותו בצורה x ועוד משהו כפול x ועוד משהו, וכמובן גם הביטוי הזה שווה ל-0. הפעם נראה מהי הדרך או השיטה שבה פותרים משוואות מסוג זה. בסרטון אחר נסביר את ההיגיון שבשיטה, בינתיים תוכלו לנסות לפתוח את הסוגריים ולחשב את המכפלות, וכך תבינו איך השיטה עובדת. ננסה למצוא את המספרים החסרים בסוגריים. לפי המקדם של x במשוואה, מספר 6, נחשוב אלו שני מספרים כאשר מחברים אותם, סכומם הוא 6, וכאשר מכפילים אותם זה בזה, מכפלתם היא 8. נבדוק אלה מספרים הם הגורמים של 8. הגורמים של 8 הם 1, 2, 4 ו-8. ובכן, 1 כפול 8 שווה ל-8, אך 1 ועוד 8 שווה ל-9. לא מתאים, אלה אינם הגורמים המתאימים. 2 כפול 4 שווה ל-8, 2 ועוד 4 שווה ל-6, אלה כן הגורמים המתאימים. נוכל לרשום אם כן x ועוד 2 כפול x ועוד 4 שווה ל-0. אם מכפלה ששני ביטויים או שני מספרים שווה ל-0, משמעות הדבר היא שאחד מהם או שניהם שווים ל-0. נוכל לומר לכם ש-x ועוד 2 שווה ל-0, או ו... ש-x... ועוד 4 שווה ל-0. זו משוואה פשוטה ביותר. חסר 2 משני אגפי המשוואה, ונקבל x שווה מינוס 2. ומהשוואה השנייה אנחנו מקבלים x שווה מינוס 4. אם נציב כל אחד מערכים אלה במשוואה המקורית, נראה שהשוויון מתקיים. נבדוק את המשוואה עם מינוס 2. תוכלו לבדוק בעצמכם את המשוואה עם מינוס 4. ובכן, מינוס 2 בריבוע ועוד 6. כפול מינוס 2 ועוד 8, מינוס 2 בריבוע שווה ל-4, פחות 12, 6 כפול מינוס 2, ועוד 8, ששווה ל-0. אם תציבו מינוס 4 במשוואה, תראו שגם כאן השוויון מתקיים. שמתם לב ודאי למשהו מעניין. למשוואה הזו יש שני פתרונות. הדבר הכן הגיוני, משום שהגרף של f של x, חותך את ציר ה-x בשתי נקודות שונות. כאן טעינו, זה היה אמור להיות מעבר לציר ה-y, בצד השלילי. נפתור עוד בעיה. נניח שנתונה לנו הפונקציה f של x שווה ל-2x בריבוע ועוד 20x ועוד 50. אם נרצה למצוא את הנקודות שבהן הפונקציה חותכת את ציר ה-x, עלינו להציב f של x שווה ל-0. נרשום את המשוואה המתקבלת, כש-f של x באגף הימני והביטוי כולו בשמאלי, 2x בריבוע ועוד 20x ועוד 50 שווה ל-0. המשוואה הזו שונה במעט מהקודמת. המקדם של x במשוואה הזו בריבוע הוא 2 ולא 1, אך לנו נוח יותר כאשר מקדם הוא 1. אם כן, נחלק את המשוואה כולה, שני אגפים ב-2. המשוואה המתקבלת היא x בריבוע ועוד 10x ועוד 25 שווה ל-0. פשוט הכפלנו את שני האגפים בחצי, פעולה זהה לחלוקה ב-2. וכמובן, חצי כפול 0 שווה ל-0. נמשיך בפתרון המשוואה. ותוכלו לעשות זאת בעצם בדרך המוכרת. נרשום, x ועוד משהו כפול x ועוד
משהו שווה לאפס, ושני העברים החסרים האלה, סכומם צריכים להיות 10, ומכפלתם, זה בזה, צריכה להיות 25. נחשוב מהם הגורמים של 25, ובכן הגורמים הם 1, 5 ו-25. נבדוק, 1 כפול 25 שווה ל-25, ו-1 ועוד 25 שווה ל-26, לא ל-10. נמשיך, 5 כפול 5 שווה ל-25, ו-5 ועוד 5, היי, שווים ל-10. המספר 5 הוא, אם כן, הגורם המתאים, שני הגורמים בעצם. x ועוד 5 כפול x ועוד 5. אנחנו קבלים x ועוד 5 כפול x ועוד 5 שווה ל-0, ונספיק לרשום את השוויון פעם אחת. ובכן, x שווה מינוס 5. מהי הצורה הגרפית של הפונקציה הזאת? למדנו זה עתה, שפונקציה ריבועית חותכת בשתי נקודות, אך למשוואה זו, היא חותכת את ציר ה-x מנקודה אחת, יש פתרון אחד בלבד על ציר ה-x. מסתבר שהפרבולה נראית ככה, אם זו הנקודה, הפרבולה נוגעת בציר בנקודה זו, x שווה מינוס 5, וממשיכה כלפי מעלה. במקום שתי נקודות חיתוך, לפרבולה יש נקודת חיתוך אחת עם ציר ה-x, ונקודה x שווה מינוס 5, וזאת נקודת המינימום שלה. לבדוק אתה באופן אלגברי את הפתרון שלנו. x ועוד 5 כפול x ועוד 5, נראה, נכפיל את שניהם, ונראה אם השוויון מתקיים. מכפלה זו שווה לסכום x כפול x ועוד 5 ועוד 5 כפול x ועוד 5. נפתח, זה יוצא x בריבוע ועוד 5x ועוד 5x ועוד 25. וביטוי זה שווה ל-x בריבוע ועוד 10x ועוד 25. ובכן, הפתרון שלנו נכון. כפי שאמרנו, נסביר את העיקיון שבשיטה בסרטון אחר. נפתור בעיה נוספת, והפעם נעשה זאת במהירות ובזריזות. נניח שנתונה לנו משוואה x בריבוע פחות. x פחות 30. קדימה, קדימה, יורים עליכם. שווה ל-0. דג, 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 מה עושים, מה עושים, מה עושים? גם הפעם אנחנו מחפשים שני מספרים שסכומם שווה למקדם מינוס 1. נוכל לרשום a ועוד b שווה מינוס 1. ו-a כפול b שווה למינוס 30. נחשב אתה, מה עם כל הגורמים של 30? 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. שימו לב, יש לנו כאן דבר מעניין. מאחר ש-a כפול b שווה למינוס 30, אחד הגורמים האלה חייב להיות מספר שלילי. לא ייתכן ששני המספרים האלה שליליים, משום שמכפלתם תהיה במקרה הזה 30 חיובי. המכפלה a כפול b היא מספר שלילי, כלומר הפרש בין שני הגורמים שאנחנו מחפשים חייב להיות מינוס 1. נוכל למצוא בין הגורמים האלה כמה זוגות שמכפלתם 30. אך זוג המספרים היחיד שהפרש ביניהם הוא 1, 5 ו-6. מאחר שהמקדם הוא מינוס 1, הגורמים המתאימים יהיו 5 ומינוס 6. והמשוואה היא x מינוס 6 כפול x ועוד 5 שווה ל-0. נחזור ונבדוק, מינוס 6 כפול 5 שווה למינוס 30. ומינוס 6 ועוד 5 שווה למינוס 1. הפתרון שלנו נכון. ככל שתתרגלו את הנושא, גם אם בשלב זה לא הכל ברור לכם, תראו את ההיגיון שבשיטה. ובכן, הפתרונות המתקבלים הם x שווה 6 או ב-x שווה מינוס 5. עתה תוכלו לנסות לפתור בעצמכם משוואות ריבועיות על ידי פירוק לגורמים. אנחנו נמשיך לאחר שתתרגלו את הנושא. בהצלחה!